היום ניתן ככה שיעור, מה שנקרא בעניינה דיומה, איך נהיים עשירים. כולם רוצים להיות מיליונרים, אז איך נהיים עשירים? אולי למלות לוטו, או אולי לשלוח פייס, צריך פייס בחיים. מה צריך כדי להיות עשיר? מה הסוד של האדם שרוצה באמת להתעשר? אז חז"ל ודאי לימדו אותנו, הוקירו לנשייכו, כיחידי תתעטרו. תיתנו כבוד לנשים שלכם, אז תהיו עשירים. כן, יש סגולה. יש סגולה להיזהר משיעורי פת, לא לדרוך על לחם. חז"ל במסכת, לימדו אותנו במסכת חולין, שהיה בן אדם אחד, שהאווה רדיפה בתרי שרה דעניותה. שר העניות היה רודף אחריו. יש תוספות במסכת ברכות, התוספות אומרים, הגמרא אומרת שפת שאין בו כזית אין בו משום בל תשחית. אמרנו, אומרים התוספות, מי הוא קשה לעניות? קשה לעניות, זה לא טוב לעניות אם אדם ידרוך על לחם או יזלזל בו, שמור עליו. שזה הבן איש חי עליו השלום מפרש את הפסוק, בטח בלב בעלה ושאלה לא יחסר. בטח בלב ועלה אבא אשתו, שמה שהיא שומרת על הלחם, שלא יתבזה, ששומרת להשתמש בלחם מה שנשאר, ושלל לא יחסר, יהיה הרבה שלל. והגמרא מספרת, היה איש אחד שהיה רודף אחריו שר העניות, לעשות אותו עני. אבל הוא היה מאוד נזיר, זהיר בנשברה. נשברה מה זה? פירורים של לחם. תמיד היה לוקח אותם, ונותן אותם לתרנגולים, או לוקח אותם בכבוד, זרוק אותם למים, שאוכלו אותם הדגים, תמיד היה כך. והשר הזה היה מתעצמן, למה לא מצליח לתפוס את האיש הזה? עד שיום אחד, האיש הזה אכל בפארק. הלך לפארק הלאומי, יש שם דשא. אכל על הדשא, בינות דשא ירביצני, אני לא נכון לנעלי לי. ישב אכל, וכל הפירורים על הדשא, אומרת הגמרא, השר העניות עשה ככה. זהו, זה שלי! הנה, הפירורים פה. אבל הבן אדם זה לא היה פרייר. הגמרא מספרת, אחרי שאכל, הלך, הביא תוריה, הוציא את הדשא. טוב שלא תפסו אותו מהעירייה. האם הדשא, האם הפירורים זרק לתוך הנהר ואכלו אותו הדגי? אומרת הגמרא, צעק שר העניות, אוי לי שהוציאה אני זה מתוך ביתי. זאת אומרת, תיזהר. כן רבותיי, אנשים רוצים להיות עשירים, אבל אחד הכללים להיות עשיר רבותיי זה תשמור על מה שיש לך. יש אנשים שיש להם אבל הם לא מעריכים את מה שיש להם, והם מזלזלים במה שיש להם, ובגלל זה הם פשוט לא גומרים את החודש. חז"ל לימדו אותנו חישוב פרנסה, חישוב הוצאה, חצי פרנסה. אתם יודעים, אם אני הייתי נותן לאנשים שיעור איך לחיות, אני אומר לכם, בלי להגזים, הייתי גורם לכל אחד לחסוך כל חודש המון כסף. לא די שהם לא חוסכים כולם במינוסים, ונשים כבר התרגלו לחיות על המינוס. שדרך אגב זה דבר שהוא אסור על פי דין. יש בזה איסור בהלכה, מי שחי במינוס יש איסור בהלכה של ריבית. הריבית שיש במינוס היא אסורה מדין. אנשים אומרים שזה היתר עסקה. תגיד לי, אתה יודע מהחיים שלך מה זה היתר עסקה? למדת פעם את הדין הזה? אתם יודעים מה זה היתר עסקה? היתר עסקה פירושו של דבר שאני לוקח הלוואה מהבנק, ואני כביכול שותף עם הבנק בעסקה, ואז אני והוא והבנק מרוויחים יחד או מפסידים יחד. אתה לוקח כסף כדי לקנות אוכל, לקנות מצרכים לבית, זה לא נקרא עסקה. מי שלוקח הלוואה עכשיו בבית כדי לעשות שיפוץ, היתר עסקה לא עוזר לו. דרך אגב, צריכים לדעת, זה איסור ריבית. אבל יש היתר עסקה. מה זה היתר עסקה? מה זה מתיר אסורים? מה, לוקחים איסור ריבית? יש היתר. מה זה היתר? זה לא נכון. צריכים לדעת את פרטי הדינים, ואז תבינו שאנחנו לפעמים עושים דברים שהם לא נכונים. ולא כל דבר תופס היתר עסקה. יש כללים, מתי מותר ומתי אסור. אז משהו צורך אכילה וצורך הנאה ותענוג של אדם, זה לא נקרא היתר עסקה. היתר עסקה זה צורך עסק. קונה רכב לעבודה, צודק. כלים לעבודה, צודק. מזכיר מקום בשביל לעבוד בו, צודק. היתר עסקה מועיל. שאר דברים, משך היתר עסקה. אסור לאדם להיכנס לזה. יש אנשים שיש להם בבית, מה שנקרא, רוצח סיר חרב, אני קורא לזה. וזה הכרטיס אשראי. כולם מגעצים וכולם מתגעצים. אח שלי, אתה נורמלי? אני יכול להחזיק כרטיס אשראי. אתם יודעים למה? אני מחושב על כל פרוטה שאני מוציא. אני יודע מה אני עושה.
אין מצב שאני אביא את עצמי למצב של, של מינוס. אין דבר כזה בעולם. מתפך העולם, זה לא יקרה. כי אני יודע שזה אסור. ואני חי לפי מה שאני צריך, ולא לפי מה שהעין שלי רוצה. אם אנחנו נדע לחסוך ולשמור על מה שהשם נתן לנו, נוכל להיות עשירים. ועשיר זה לא דווקא אחד שיש לו מיליונים. עשיר זה אחד שיכול לחיות נכון, לחיות טוב, ויש לו, והוא לא נזקק לבריאות. מה אתה מחפש? אותי צריכים לדעת לחיות נכון. הדור הזה איבד את הזהות שלו, איבד את הכיוון שלו. אנשים היום לא יודעים להחזיק כסף, זה לא משנה כמה הוא ירוויח. 20,000, 30,000, 40,000, אח שלי. אברכים לא מרוויחים 40,000 גם ב-20 חודש. אתה מבין על מה אני מדבר? הם מקבלים 2,000 שקל בחודש, זה 20 חודש בשבילו מה שאתה מרוויח בחודש אחד. והם חיים וחוסכים. וקונים דירות לילדים. אני רוצה לספר לכם סיפור. אם כבר אני מספר את זה, ספר לכם סיפור. יהודי אחד, מיליונר גדול, החליט שהוא רוצה לעשות מעשה גדול לפני שהוא מת. אתם יודעים, הוא אמר, אני הולך לבני ברק, ואני תופס 10 אברכים מבוגרים, מבוגרים, בגיל 70, שחיתנו את הילדים, והם בחובות בגלל שהם חיתנו ילדים. אצל האברכים, זה לא כמו בעולם החילוני. בעולם החילוני, רבותיי, מי שמתחתן, תתחתן, אבא שלך יקנה לך מיקרוגל, תגיד מזל טוב. בבני ברק קונים דירות לילדים. אתה רואה לעצמכם אחד יש לו 10 ילדים? 10 דירות הוא קנה ל-10 ילדים. זאת אומרת, הוא משתתף ביחד עם ההורים של הכלה, ההורים של החתן. זה כל ילד הם שמים 300-400 אלף שקל. שתעשו חשבון. 10 ילדים, הוא שם לפחות 4 מיליון שקל. מאיפה? דחין רסק, אתה אברך. תקשיבו טוב, הוא אמר, אני הולך לעזור לכל האברכים האלה המבוגרים. אני לוקח 10, תקשיבו טוב, אני לוקח 10, ואני הולך לעזור להם. בא לבני ברק, נכנס לאחד הכוללים הגדולים, פונוביץ' לא יודע מה, אמר, תביאו לי את 10 האברכים המבוגרים. בוא הנה אתה, שב, תגיד לי, כמה אתה? 70. כמה ילדים? 12. מה איתה? כולם נשואים. טוב, אני באתי לך לעשות את החובות שלך. אין לי חובות. מה שאתה אומר, אתה חובות, אתה עושה, מאיפה? השתבח שמוע לעד? עזר? אתה לא צריך כלום? לא, לא, תהיה בריא. מכניס את השני, רבותיי, כל העשר, אפילו אחד הוא לא הצליח. אחד הוא לא הצליח. לכולם הוא שואל אותו שאלה, מאיפה? מאיפה? תראו לי בן אדם אחד ברחוב, שנתן 4 מיליון שקל לילדים שלו. תראו לי את הגבר הזה. אני רוצה לראות אותו. אני רוצה לראות את הגבר הזה. אה? בחלומות בלילה. בחלומות בלילה. הקדוש ברוך הוא, רבותיי, נתן לאדם שכל, יש אחד משתמש בו, ויש אחד שם אותו בגלגל ספיר. הוא לא יודע להשתמש בשכל שלו. הקדוש ברוך הוא נותן לך, השאלה מה אתה עושה עם זה? אתה זורק את זה. אתה לא משתמש בזה נכון. תשתמש בזה נכון. אברכים מסוגלים להרוויח הוא ואשתו סכום, והם מסוגלים גם לאכול, וגם לשתות, וגם להשכיר דירה, וגם לחסוך כסף. כן, מה שאתם שומעים. אנשים יגידו לי, זה בלתי אפשרי, זה לא הגיוני, זה... מה שתגיד זה נכון. אבל זה מציאות. תרצה, לא תרצה, זו המציאות. איך זה? מפלאי כל יכולתו יתברך. מי שלומד תורה מחושב. מי שלומד תורה הוא מחושב. תורה מלמד אותך לחשוב. ולא לעשות מעשים פזיזים. כל המחשבות, המעשים שלו הם מחושבים. הוא חושב אם לענות לך או לא לענות לך, ואם לענות לך, איך לענות לך. הוא לומד מוסר, אז הוא מבין את החיים אחרת. הוא לא הולך לפי אינסטינקטים כמו נחש. יש אנשים שהם כמו נחש. נחש תיגע לו בזנב, הוא ישר מקיש. זה הולך ככה. ככה, אופ, אופ, זה קונג פו. נגעת, נסעת. בתורה זה לא עובד כך. אם אתה מגיב בגלל אינסטינקט, יצאת מתורת בן אדם, ירדת לגדר בעל חי. שמה שמנתן לך שכן? כך כותב הרמח"ל. אומר הרמח"ל, והוא גרוע מבעלי החיים. והוא גרוע מבעלי החיים. בעל חי, רבותיי, חי עם אינסטינקטים. אתה אדם, בשביל מה אדנו לך שכן? שתפעל כמו בהמה, אז למה קיבלת? אז מה השכל שלך? אתה יותר גרוע מבהמה. היא בלי שכל עושה כמוך, ואתה עם שכל עושה כמוך, אתה פחות ממנה. כמה זה אמיתי? תדע לחיות נכון.
ורבותיי, אם אני מדבר על עושר, שכל אחד כשאני מדבר על עושר ועל כסף, העיניים שלו נפתחות, ואפילו האוזניים וגם האף. הכל נפתח ופותח את ידיך. שימו לב בבית הכנסת. יש אנשים כל התפילה לא מכוונים, ויכולים אפילו לדבר כל התפילה. איך שהחזן מגיע, פותח את ידיך באשר כולם. אלה מהבול, איפה היית עד עכשיו? כסף! איזה כוונות! אני אתפלא שלא נופל עליו ג'יימס בונד עם איזה $100,000 על המוח שלו. איזה כוונות! הוא היה מביא את המשיח עכשיו. כל התפילה הוא לא מכוון, לא כלום. פותח את ידיך כולם. וואה, איזה, כולם נהיו מקובלים שם. אתה לא מאמין, איזה עיניים סגורות ואיזה תזוזות. איפה למדתם את התנועות האלה, אחים שלי? כסף, כסף. הכסף יענה את הכל. רבותיי, אוהב כסף לא יסבע כסף. מי שאוהב כסף אף פעם לא יסבע מכסף. אם אנחנו מדברים כבר על עושר, אני שואל, מה עם העושר הרוחני שלנו? תדעו לכם, אדם שמזלזל ב-10 אגורות, בחצי שקל, לא יוכל לשמור על כסף. מי ששומר על כסף, דין פרוטה כדין מאה, וחז"ל לימדו אותנו שצדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם. באמת, איזה מין מאמר זה? יעקב אבינו חוזר בשביל פחים קטנים, מסכן את עצמו, מה אתה עושה? באמת, כסף, הרי אתם הדתיים, הרבנים, תמיד מדברים בגנות הכסף, בגנות הממון, מה זה? אומרים חז"ל, אתה יודע למה הצדיקים באמת לא בזים לממונם, אלא אוהבים אותו יותר מגופם, מפני שאינם נהנים מן הגזל. דע לך, כסף שעבדת עליו, שטרחת בו, ואתה יודע שזה מתנה של השם יתברך, מתנה של הבורא שומרים עליה ולא זורקים אותה. אנשים בזבזים על ימין ועל שמאל, בלי דעת, בלי מחשבה. אני חייב, למה אתה כל הזמן חייב? תהיה קצת זכאי. כל הזמן הוא חייב, הבחורצ'י כזה. מה אני חייב? למה אתה חייב? תהיה זכאי קצת. תצא זכאי בדין, רבנו שלו, כל הזמן הוא חייב, הבחור הזה. למה אתה חייב? שתחרר. אח שלי, אתה לא חייב כלום. אני אומר לך, שאתה לא חייב. תדע לחיות לפי הגובה שלך. צדיקים חביב עליהם המונם יותר מגופם, הם לא נהנים מגזל. זה מתנת השם, ועל מתנה שמקבלים מהבורא שומרים. ומי שישמור על כל השקל וידע מה שצריך עושים, הוא לא קמצן. אני לא מדבר על קמצני ועל טבעים כאלה שאפילו מה שהוא צריך הוא לא לוקח. לא לוקח. אבל לא נגע בכלום. עוד דופס מים, טיפה לא נוזל לו מהיד. קמצן מת, לא נותן, אין, ממנו לא יוצא. זה יש לו פה על החולצה, חץ, חד סטרי, נכנס, אין יציאה. אוי ואבוי, ואי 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 ואי. קמצנים לא יכולים אפילו ליהנות לה על עצמו. זה אני לא מדבר, זה חולה. אבל אדם שישמור על מה שקיבל מהקדוש ברוך הוא וידע לשמור על זה, וואו. רבותיי, אם אני מדבר על עושר גשמי, בואו נדבר כרגע על עושר רוחני. איך אפשר להיות עשיר רוחני? אומר הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאתו עליו השלום, להזכיר את השם שלו צריך להתעלף. זה אדם שעשה מסלול ואמר לך את כל המסלול ממש עד להגיע לנבואה. הגאון מווילנה אמר, מי שמצייר לך מסלול סימן שהוא היה שם. הוא היה שם. הגאון מווילנה אומר על הרמח"ל, איי, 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 רבנו משה חיים לוצאתו, הספר שלו מסילת ישרים. בתי, הגאון מווילנה זה היה, כל פעם שאני מזכיר את השם הזה, שמות האלה אני מתעלב. בתי, זה היו אנשים שהם לא היו אנשים. זה היו מלאכים בדמות אדם. זה היו אנשים שהם היו פה, אבל הם לא היו פה, הם היו בעולם הבא. יש כאלה חושבים שעולם הבא צריך למות בשבילו. לא, לא. עולמך תראה בחייך. הוא בעולם הזה, בגוף, אבל הוא לא פה. הוא לא רואה כלום. הוא לא רואה את השטויות של העולם הזה, זה לא מדבר אליו. הוא רואה עולם הבא, הוא רואה נצח. הוא חי שמה. רבותיי, הגר"א לא ביטל תורה. הוא היה סופר, כמדומני, שבשנה הוא היה מצליח למצוא שהוא ביטל 6 דקות תורה בשנה. אתם שומעים מה אני מדבר לכם? הוא היה ישן בלילה שעתיים.
וגם לא רצופות, הוא מחלק אותם לארבע חלקים. חצי שעה, חצי שעה, חצי שעה, חצי שעה. וכל הזמן היה לומד. הגאונות שלו הייתה מפחידה. פעם הייתה לו קושייה חזקה. והוא שבר את הראש שלו, הוא קשר את הראש שלו עם... איך קוראים לזה? של החורף, צעיף. קשר אותו בכל הכוח, בגלל כאבי ראש היה לו. ובאו מלאכי שרת ורצו לגלות לו את התשובה. מלאכים באו אליו. אתם יודעים מה הוא אמר להם? לכו מפה. אני רוצה להתאמץ לבד. זה לא חוכמה שאתם תעזרו לי. אם לנו היו באים מלאכים, תביאו את כולם. איפה? מלאכים, שתבח שם עולד. מה אתה מדבר? שום כלום. מאמץ, מאמץ, מאמץ. זה היה הגאון מווילנה. והגאון מווילנה כותב, אי אפשר לתאר את החסידות שלו ואת העירת שמיים שלו ואת המידות שהיו לו, זה פלא. והגאון מווילנה אומר, חבל, חבל, חבל. חבל שלא הייתי זכיתי להיות בדורו של הרמח"ל. שאם הייתי בדורו, הייתי הולך עד הבית שלו על ארבע, כדי ללמוד ממנו דרך בעבודת השם. הוא צריך עוד ללמוד דרך בעבודת השם, אתם מבינים? על מי אנחנו מדברים? זה פחד, אני אומר לכם, אני שומע, אתה מתעלף. והרמח"ל כותב, רבותיי, תדעו לכם, שבעולם הבא אין כלום. כהן לא יהיה חשוב בעולם הבא, אלא מישהו רב המעשים. שם האדם נמדד כמה מעשים יש לך. זה העשיר הגדול. ובעולם הבא כל אדם נחווה מחופתו של חברו. אתם יודעים מה הפירוש? פה בעולם הזה אנחנו סובלים. יש אנשים סובלים. כל אוטו חדש שהם רואים יוצא להם העיניים, האוטו הבא יוצא להם האוזניים, והאוטו השלישי יוצא להם הנשמה. אחר כך צריך הנשמה. מקנים. אומר הרמח"ל, תדע לך, בעולם הבא זה לא קינה כמו פה. שמה, אומר הרמח"ל, יש אנשים אומרים, עזוב אותי אחי, עזוב אותי. מה, אני צריך להיות דתי, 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 דתי. איך עושים את זה, דתי, דתי, דתי? דתי, לדעתי. מה, חייב להיות אדמור? מה אתה רוצה להיות, אדמור? חמם מים. מה זה? רבותיי, הוא אומר, אדם אומר, אני בעולם הבא לא רוצה להיות בגן עדן בפנים, איפה הצדיקים, אני רוצה להיות באיפה הכניסה בהתחלה. מה אכפת לי? ואני ידעתי לייט. אומר הרמח"ל, יש לי שתי שאלות לאיש הזה, תשמעו איזה יופי. שאלה ראשונה, יש לי אליך. תגיד לי, מי אמר לך שתהיה בעולם הבא בכניסה, בגן עדן בכניסה, אולי תהיה בגיהנום בפנים? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה שאני רוצה לשאול אותך, זה תגיד לי, אתה אומר שמוכן להיות בכניסה לגן העדן. לו יהי כי דבריך, בוא נאמר שאתה תהיה בכניסה. ואתה אומר שזה לא מפריע לך. אומר, תדע לך שאתה שקרן. ואני אוכיח לך, למה? תגיד לי, בעולם הזה, שאתה יודע שהעולם הזה הוא הבל, והוא שקר, ואחריהם בפיהם ירצו סלע, גמרא מסכת שבת. כל אדם בר מינן שלא יבוא ולא יהיה בהלוויה, שמו שיח של אנשים. אללה מחיית דינק, מה זה בן אדם החיים, מה זה בן אדם, לשווה גרוש. אללה אתמול היה פה, מה זה בן אדם, לא שווה כלום, תאמין לי. מה שווה הכסף, תאמין לי הכל חרדחי. ואחרי זה דרור אותו יושב, תוכן לפה. מטען צינור, ויאללה. אה? לפני רגע אמרת אבל אבלים, אמר כהלת, אבל אבלים. אבל תשמע, האבל הזה ממש מעניין. בואו נבדוק אותו. אומר הרב, תגיד לי על העולם הזה שאתה יודע שהוא אבל, ואתה אומר, תשמע, הכל סטויות בסוף מדים. ובכל זאת, בעולם הזה, האבל הזה שאתה יודע שהוא אבל, אתה מקנה בחבר שלך שקנה וילה, פולבו, וינטלטור, כל מה שמתחיל בוו, נהיה לך וו גרירה במוח שלך. מה איתי? מה איתי? למה לא אני? אם אח שמומב יש לו כסף. תגיד, הוא לקח מאמא שלך? יש לו כסף, אז משנה איפה. צריך לבוא להגיד לך, שמע, קניתי אוטו, לקחתי כסף מדוד שלי. מה זה שיגיד לך? לקחתי הלוואה. מה זה? זה חדוך. וכולם מוכרים את הלב שלהם. ואני אומר לכם, רבותיי, היום, איך אמר פעם הרב, יש הרב עמנואל דילה, השם ישמור אותו, פעם הוא אמר, פעם אישה הייתה קונה שמלה יפה, והיא פרווה בחורף כדי שיהיה לה חם. היום היא קונה שמלה יפה כדי שלשכנה של הקשתירות יהיה לה קר. היא קופאת מסכנת,
להוציא לעיניים שלה. אנשים היום נהנים להוציא עיניים. ימותו הקנאים. איזה כיף. אבל תסתכל. שורך תבוח לעיניך או ממנו לא תוכל. השני, תמות אותי. הלו. שאלה לי אליך, אח שלי. יכולת לסבול את השכן מעליך שעבד בזבל והגיע עם מרצדס לחניה? ופתאום קנה וילה שחשבת אותו חדל אישים? כן או לא? עזוב אותו! אני לוקח אפילו את השכן שלך שכן יש לו כסף, פתאום הביא אוטו הכי חדשני והכי חדש והכי יקר במיליון 200,000. מסכן, נתקע לו ארוך. צריך להביא מדה. רבותיי, הבן אדם הולך למות. הבן אדם, הדופק עולה לו, הלחץ דם, הכל משתולל. מה קרה? מאיפה בחיית דין? אומר הרמח"ל, תגיד לי, על העולם הזה, המטופש הזה, שאתה מודה שהוא שטויות, אתה לא יכול לסבול. למה בא? וכאן גם, אומר הרמח"ל, עוד דבר, לא בהכרח שאתה יכול להשיג את מה שיש לחבר שלך. השם השפיע עליו עושר ועליך לא. זה נגזר עליך בשעת הלידה. זה משהו שנגזר. כשהאדם נולד, הגמרא במסכת נידה אומרת, יש מלאך ששמו, לא משנה, שהוא לוקח את הטיפה, שעתיד האדם להיוולד מן אביות לפני הבורא יתברך, ואמר לו, ריבונו שלם, טיפה זו מתה עליה. הקדוש ברוך הוא אומר, יהיה שמן, יהיה רזה, יהיה גבוה, יהיה נמוך, יהיה חזק, יהיה חלש, יהיה בריא, יהיה חולה, יהיה יפה, יהיה מכוער, יהיה בטטה, יהיה מטבוחה. איזה עיניים יהיה לו? עיניים של סינים, יפנים, אינדיאנים. עין אחת גדולה, אחת קטנה, אחת אריך, אחת קצר ואחת בינוני, כמו פתח אליהו. וואלה אח שלי, זה יהיה לו שיער ליפה, זה יהיה לו שיער קוצים, זה יהיה לו שיער חלק, זה יהיה לו שיער בלונדיני, זה שטני, זה יהיה ג'ינג'י, זה יהיה חלודה. בואנה, הכל כתוב אח שלי, איזה רגליים יהיה לו? יהיה לו פטריות ברגליים או לא יהיה לו פטריות ברגליים? גם זה כתוב. יהיה צדיק או רשע? לא כתוב. על זה נאמר הכל בידי שמיים? חוץ מיראת שמיים אח שלי. אומר הרמח"ל, תראה, הרי גם אם תנסה להיות עשיר אתה לא תהיה. כן? אתה לא תהיה. כי לא נגזר עליך להיות עשיר. אבל תגיד לי, להיות צדיק אתה כן יכול. כן? כי זה לא בידי שמיים, זה בידך. אומר הרמח"ל, וזה אתה תראה בעולם הבא, הרי בעולם הזה גם אם תעשה סלטות אתה לא יכול להגיע למה שיש לחבר שלך, אז מה אתה מקנה? יש אחד מגדולי האדמו"רים אמר פעם, קראנו פרשה קודמת, זוכרים? פרשה אחת לפנינו. מה קראנו? קראנו עשרת הדיברות, נכון? פרשה קודמת קראנו עשרת הדיברות, בית חנן. מה קראנו שם? לא תחמוד בית רעיך, עבדו, שורו, חמורו וכל אשר לרעיך. נכון? וואה. לא תחמוד זה קשה. איך אפשר לא לחמוד? תשמע, בואי נה, תראה איזה בית, אחי. תראה איזה בית, תראה איזה אוטו, תראה איזה אוטו. איי, אומר הרב, אח שלי, למה התורה הייתה צריכה להיות טוב? הרי הגמרא תמיד שואלת את השאלה הזאת תמיד, שהגמרא מביאה, הגמרא שואלת. אמרת, למשל, יש איזו דוגמה במסכת בבא מציעה. וכן תעשה לשורו, וכן תעשה לשמלתו, וכן תעשה לסיו, וכן תעשה לכל עבדת אחיך אשר תאבד ממנו ומצאתה. שואל את הגמרא, אם כבר אמרת הכל, למה פירטת שורו, שמלתו, חמורו, סיו? מה אתה תכתוב את כל העולם עכשיו? אמרת הכל עבדת אחיך אשר תאבד ממנו ומצאתה, יש מצוות השבת עבדה, חלס. גם פה השאלה בולטת. אם אמרת בכל אשר לרעך, בשמה פירטת? ולא, איך כתוב שם, לא תחמוד כל אשר לרעך, שורוס, הכל, בשביל מה אתה מפרט? אשת רעך, עבדו, שורוס, בשביל מה? למה כתוב וכל אשר לרעך? אז הוא אומר כתוב וכל אשר לרעך, אתה יודע למה? יש אנשים מקנים במה שיש לחבר שלהם. הוא אומר, אתה יודע מה? זה עסקת חבילה, אתה רוצה את מה שיש לו? אבל תקח גם את האולקוס שלו, את הלחץ דם, את הסוכרת שיש לו ואת המחלות שלו שאתה לוקח. לא, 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 זה כל אשר לרעך, זה עסקת חבילה, או הכל או כלום. תודה, כך! עד כאן, מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מסתכל לשם? אתה יודע את הצרות שלו? אתה מוכן להחליף איתו? הוא מוכן לתת לך את כל הכסף, רק תקח את הצרות שלו. אח שלי, היא לך אשר לך, להתראות, לא אמרתי כלום. זה אחד, שניים. הוא אומר, תראה, בן אדם שבא ומקנה בחבר שלו זה חוסר ידיעה. הוא אומר, תגיד לי, אם אדם היה יודע בוודאות שנדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה. אתם יודעים מה זה כמלוא נימה? עובי של שערה. למה באמת לקחו את הדוגמה של כמלוא נימה? תסתכלו על היד שלכם, במשרי חזה אלוה. בואו נראה מהבשר שלנו את הקדוש ברוך הוא. אתם רואים כמה שערות יש לנו בגוף?
חז"ל אומרים שכל שערה ושערה יש לה מעיין בפני עצמו. כל שערה שלכם יש חור שממנה יונקת. חס ושלום, אם שתי שערות יונקות ממעיין אחד, באותו רגע אתה נהיה עיוור. שמעתם? עיוור. אפילו כי אם לא נימה, תגיד לי, שערה אחת יכולה לקחת מהמעיין של חברה שלה? לא. איך אתה רוצה לגעת משהו של חבר שלך? אפילו שערה לא יכולה לגעת. תרגע. אומר הרב, אם אדם היה יודע שאין במציאות שאתה יכול להשיג את זה, לא היית רוצה את זה בחיים שלך. אז לא מדבר לך. הוא אומר, משל, למה הדבר דומה? הוא אומר, תגיד לי, עירוני. מה זה עירוני? פלח. העירוני זה כפרי שהולך בעיר, פתאום ראה מרכבה עם בת המלך, יפהפייה, בעגלה ובזמן קריב. מסתכל, אני רוצה אותה. יש דבר כזה? מה אתה רוצה אותה? תגיד, תמצאו אותה. נראה לי אני אגיש מועמדות. תגיד לי, יש סיכוי שהמלך ייקח אותך להיות חתן שלו? זה מלך, שרים, רוזנים, מי יסתכל עליך? אפילו לדפוק בדלת, אם תדפוק המשרתים, יזרקו אותך מכל המדרגות. אתה אומר ממילא מראש, הוא אפילו לא מתאווה. אומר, אם אתה היית יודע שמה שיש חבר שלך, אין סיכוי שיגע אליך, לא היה לך קינה בכלל. לא היית ניגש. חברים יקרים, אחים שלי אהובים, תקשיבו טוב, מי שרוצה לחיות נכון בעולם הזה. הלו, הוא בן אדם. אתה יודע במי אתה צריך לקנא? קנאת סופרים תרבה חוכמה. תסתכל על גדולי הדורות. תסתכל על ענקי הרוח. תסתכל על בעלי המידות הגדולות. על אלה שעשו צדקות וחסדים ועשו שלום בית ושלום בין איש לרעהו ולימדו תורה והרביצו תורה ברבים וזיכו את הרבים. אני לא אוהב לספר, אבל אני חייב לספר לכם, רבותיי, משהו שקרה לי ביום שישי האחרון. ואני אומר לכם, זה, לפעמים הקדוש ברוך הוא כנראה רואה אותי שאני קצת נרדם, אז הוא עושה לתת לי זריקות עידוד. רבותיי, יום שישי, שבוע שעבר, שישי לפנות בוקר, אני חולם חלום, אין דברים כאלה. קמתי בבוקר, הלכתי על העננים. אני חולם, רבותיי, חלום אמיתי, אני אומר לכם, חלום מציאות. אני חולם שאני בשיעור, לא זוכר איפה השיעור הזה היה, בשבת, או פה ביהוד, או ביהוד, או ביהודה, לא זוכר את הפרט הזה. באמצע השיעור נכנס מרן הרב עובדיה. אני התעלפתי. רבותיי, הרב ניגש, אומר לי, שלום עליכם רבי רפאל, חזק וברוך, תעמוד רגע בצד. אני באמצע השיעור. רבותיי, הוא עמד ושיבח אותי בלי הפסקה. ואני מתבאר, אני נבוך, אני אומר לו, הרב חילה, תשתוק אתה! והוא ממשיך. אתם לא יודעים מה זה השיעורים האלה, מה הם עושים בשמיים, אין לכם מושג. זה תלמיד האמיתי שלי, זה אחד שמזכה את הרבים. אני שונא לדבר על הדברים האלה. אני מספר לכם רק כדי לחזק אתכם, שתדעו מה זה השיעור. רבותיי, והרב לא מפסיק, ואני כל רגע, אולי ארבע פעמים אני עושה לו. שתוק אמרתי לך. והוא ממשיך. אתה לא יודע מה אתה עושה. ואני רואה אותך, אתה לא מתייאש ואתה ממשיך הלאה. תאריך בכוחך זה והושעתה את ישראל, נגבר החלום. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, וזה לא פעם ראשונה, פעם סיפרתי לכם גם, במי שזוכר, בחנוכה האחרון. כל שנה רציתי לספר את זה והיה בורח לי, השנה חנוכה האחרון, זכיתי לספר את זה, נזכרתי. זה קרה לי לפני 3 שנים. אני חלמתי בלילה שאני, אני אומר לכם, שבועיים הלכתי על העננים. אני חולם לילה, רבותיי, קמתי בבוקר, לא האמנתי שזה, אני אספר לכם עוד מה הרגשתי. אני מגיע לירושלים, ואני עולה במדרגות, ועולה, ועולה, והמדרגות לא נגמרים, ריבונו של עולם, כמה אני עולה? עולה, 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 בואי נראה, כמה מדרגות, השם! כמה אפשר לעלות? אני עולה, רבותיי, סוף המדרגות, כיסא גבוה כמו של אליהו הנביא, מי יושב עליו? מרן הרב עובדיה. שלום עליכם, אתה רבי רפאל? כן. איזה ישיבה יש לך? איך קוראים לה? אמרתי לו, קרבנו, קרבנו לעבודתך, איזה שם, השתבח שמו, נאה השם. רבותיי, הרב מברך אותי ומברך אותי, הוא תפס אותי, תפס, שמו טוב. הוא אומר לי, מצווה להידבק בך, תקשיבו מה שאני אומר לכם, תופס לי את הראש, ככה, נשק אותי פה, בלי להפסיק. התעוררתי, עשיתי ככה, אתם מאמינים לי? ככה עשיתי. הרגשתי את זה פה, הרגשתי רטוב. מנשק, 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 ככה היה החלום. אתם חושבים שזה סתם? זה ודאי לא סתם. הרב יודע, והקדוש ברוך הוא יודע, איך אני כל החיים שלי רצתי ורץ. אני לא בא לשבח את עצמי, חלילה. אבל רצתי ורץ, ולא ויתרתי אף פעם. לא משנה מה היה, ואיך היה, ולמה היה, ובמצבים, רבותיי, מי שיודע, השיעור הזה פה, בן פורת יוסף, הולך וגדל. אבל מי שזוכר מה היה פה, זה לא היה פה מקום לשים סיכה בימי חמישי. הכל היה
היה מפוצץ. אני יכול להראות לכם תמונות של אז, היינו שרים פה לפני כל שיעור, מי שזוכר, 40 דקות היינו רק שרים. הייתה פה אווירה של מלכות. הקורונה עשתה מה שעשתה. אני הגעתי לפה למצבים שהיו פה 12-14 איש, ביהוד אני הגעתי למצב של 10 אנשים. אנשים אמרו לי, הרב, אתה לא מתייאש? אמרתי להם, בחיים לא. ואני מוכן להתערב עם מי שרוצה. המקום הזה, וביהוד, וכל מקום שאני אדבר עליו, הוא יחזור להיות כמו שהוא היה. אתם יודעים למה? לא בגלל שאני משהו, בגלל שאני עקשן. ואני לא מבטר. אנשים הציעו לי, הרב, תעזוב את יהוד. הרב, תעזוב את יהוד, די, חלס. יהוד זה פסה. אמרתי להם, אין מצב בעולם, אני פה התחלתי, ופה אני ממשיך. הרב, תעבור, הנה הם אומרים לך, תבוא עכשיו לראשון, הציעו לי בראשון, הרב וראשון, מבטיחים, איך שאתה מגיע, ישר 200 איש. אני אגיד לי, מה אני במאי, מה אני שחקן, מה אני מחפש רייטינג? יש לי שיעור שהשקעתי בו, פה התחלתי, פה אני ממשיך. ורבותיי, זה ככה הולך, ובן פורת יוסף ביהוד, המצב משתפר ברמות על, מגיע כבר ל-60-70 איש חזרה. יהוד היה כל יום שלישי 300 איש, רבותיי. 300 איש. אז אני אומר לכם, צריכים לדעת, אסור להתייאש. צריכים להשקיע ולדעת ללכת צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל. עוד פרוטה ועוד פרוטה, עוד פרוטה ועוד פרוטה מצטרפים לחשבון גדול. אתם יודעים, אדם שהולך לקנות בסופר, אז הוא לוקח עגלה ושם דברים. שקל 60, 240, 380, 660, 980, 920. זה נראה קצת. הוא בטוח שכמה יצא לי פה? בגס הגעתי ל-100. מגיע לקופה, זה כמו קוצב לב. טוט, טוט, כל טוט כזה. חסר פעימה. טוט, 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 טוט. אתה רואה את הבעלים, כל פעם עושים ככה. החשבון שמה, סעירים ירקדו שם. המספרים זזים. פתאום 896. איך ריבונו של עולם, משקל 60, 240, נהיה אח שלי. 2 שקל פה, 4 שם, נהיה 800, נהיה 900, וגם נהיה 2 מיליון. תדע לך, כל פרוטה זה נהיה הרבה. גם מיליון מורכב ממיליון עיגולים קטנים של שקל. וגם 10 מיליון מורכב ממיליון עיגולים של שקל, מ-10 מיליון עיגולים של שקל, ומ-100 מיליון של עשרות אגורות. אח שלי, ככה זה עובד. מה לעשות? כל פרוטה מצטרפת לחשבון גדול, קובץ על יד, ירבה. אומר המדרש, הטיפש הזה נכנס לבית המדרש. אומר, וואה, אני חייב ללמוד תורה. איך שהוא מגיע? הוא לא הגיע לספרייה של הרב עובדיה, עם 32 אלף ספרים. הוא הגיע לספרייה של שמה, אני יודע, 1,000 ספרים. וואו, כל זה אחי? מה, את כל זה אני אלמד? וואלה, אני אחי כמו מטושי לך, אני אגמור את זה, אגמור את זה. זהו, אני הולך הביתה. אומר המדרש, זה המטומטם, הולך הביתה. אבל הפיקח בא ואומר, אכפת לי כמה ספרים יש. לא עליך המלאכה לגמור, ואין אתה בן חורי לבטל ממנה. בוא נתחיל מההתחלה, ונראה מה יהיה. הקדוש ברוך הוא לא תובע מהאדם, לא בא בטרוניה, תעשה מה שאתה יכול. מתחיל ללמוד דף, ועוד דף, ועוד דף, והוא מסיים מסכת, ועוד מסכת, ומסיים חומש פרשית, ושמות, וויקרא, ומסיים, ומתחיל בספר יהושע, שופטים, מלאכים א', מלאכים, בוא הנה הולך וצועד, ובוא הנה הבן אדם הזה מתחיל להתמלא, ואתה שומע אותו מדבר, אתה רואה אותו לומד שולחן ארוך, וטור ובית יוסף, ויודע סברות של ראשונים ואחרונים, וזוכר גמרות, בואי נעזע, אני זוכר אותו מהשכונה, המסטול הזה, תראה! הוא היה מסטול פעם. היום הוא תלמיד חכם. אתה יודע למה? כי הוא לא היה כמוך כשהוא בא, הוא התייאש. בא התחיל ללמוד ברח. עוד פרוטה ועוד פרוטה, עוד אות ועוד אות נהיה משפט. עוד מילה ועוד מילה, רבותיי, נהיה נושא. נהיה נושא, מסתיימת משנה, מסתיימת משנה, מתחילה הגמרא, לדון בדברי המשנה, באים האמוראים ודנים בדברי התנאים. זה מקשה וזה מתרץ, זה אומר בכו וזה אומר בכו. בא רשי ונותן לך הסבר, באים התוספות ומקשים על רשי. באמר שם ומקשה על התוספות. ובאים הראשונים, ופאו, איזה מערכות. ואח שלי, אתה יוצא עם חתיכה של תורה. וואו, איזה הרגשה, אי אפשר לתאר. רבותיי, אני רוצה לומר לכם. אנחנו נמצאים בתקופה של בין הזמנים. שם ישיבות שלושה שבועות,
אתם רואים לפי הסכנות והצרות שיש, אתם מבינים כמה תורה חסרה לצערנו. כולם מטיילים. לא, יש כאלה גם לומדים, אבל זה לא אותו כמות של תורה. פחד מה שהולך. פה תביעות, פה בר מינן, חיילים שלנו יורים על חייל שלנו. פחד, פחד, איזה צרות. שם ביום חמישי שעבר אוטובוס מדרדר על אנשים, אישה עם הילדים שלה. אי מלא, מחבל במוצאי שבת, אימח שמו ושם אמו. תתפוצץ הכרס שיצא ממנה, מתפוצץ המוח שלו ביחד. רשעים ארורים, אימח שמה, מוכן לחמי, גדיל עליי עקב. אוכלים פה, מקבלים ביטוח לאומי. ביטוח לאומי ראשי תיבות ביטול, צריכים לקבל ביטול, הם צריכים לקבל. רשעים! רשעים! ועל כל זה, חיסרון של תורה. רבותיי, אני אומר לכם, בבין הזמנים, אתם יודעים, אני כל השנה לא בבית. ילדים לא רואים אותי כמעט. אבא, בוא נלך לפה, בוא נלך לשם, בוא נלך לפה, בוא נלך לשם, ואתה יודע, פתאום צריך למה אישה סידורים, שאתה לא עושה כל השנה, אז אתה משלים חובות. אני אומר לכם את האמת, רבותיי, אני מרגיש מת. אם אני לא הולך בלילה לבית הכנסת ויושב ללמוד וממלא את עצמי אתמול בלילה שלשום, אני הולך, יושב, לומד, אם לא אני מת. אין לך אוויר. אתה אומר, בואי נה, איך אנשים יכולים להתמודד עם עולם כזה כל יום בלי תורה? אני משתגע. זה, אני משתגע, איך אפשר? בואי נה, איזה קל, זה פלגן, איזה חיים משוגעים. רבותיי, אני אומר לך, מי שנמצא שם לא מבין אותי. מי שנמצא בתוך העולה של תורה פתאום יוצא לבלגן הזה, יוצא לו המוח. בואי נה, זה לא עולם, זה בית משוגעים. תדעו לכם רבותיי, אין בעולם את השלווה הזאת, את השקט הזה, את הרוגע הזה של, שלומדים תורה, שמקיימים את המצוות כמו שצריך, תפילה עם תפילה, עם הלב, לא חס ושלום תפילה, מה שנקרא בפיו ובפיו ובשפתיו, כי בידני וליבו רחק ממני, כרום זולות לבני אדם, דברים העומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם, והיה עקב, תשמעו את המשפטים האלה, עקב, מצוות שאדם דש בעקביו, רבותיי, למה יירא בימי רע? הגמרא אומרת, דוד המלך אומר בתהילים, למה יירא בימי רע? עוון עקבה יסובני. עבירות שאדם דש בעקביו מסבבים לו לאדם בשעת הדין. אדם מזלזל פה בקריאת שמע, פה בתפילה, פה מזלזל בברכת המזון, פה בברכה ראשונה ואחרונה. תדע לך בשעת הדין, אתם יודעים מה זה שעת הדין? חס ושלום, אדם נמצא בצרה, בסכנה שצריך עזרה מהשמיים, אלה באים ותופסים אותו מהאוזן. רואים בראש העולם? זה, הוא לא נאמן. מה תעזור לו? הוא לא נאמן. הוא לא טוב. רבותיי, למה יירא בימי רע? למה אני מפחד, אומר דוד המלך, לא מהצרה. עוון עקבה יסובני. דוד המלך אומר בתהילים, לעומת זה, גם עבדך נזהר בהם בשומרם, עקב רב. אתה יודע מה זה עקב? על העקבה ועל הקטנות אני נזהר. מישהו יכול ללמד אותי מה זה מצווה קטנה? יש גבר כזה? אף אחד לא יודע מהי מצווה קטנה. מישהו יכול להגיד לי מהי מצווה גדולה? אף אחד. המדרש אומר, בורא עולם לא גילה לבני האדם את גודלם של המצוות. בואו, סירו איזה יופי. שני מצוות, אחת קלה שבקלות ואחת חמורה שבחמורות, וישווה אותם הבורא יתברך. מי הם? כיבוד אביהם, חמורה שבחמורות. חמורה שבחמורות. ישווה אותם הקדוש ברוך הוא לכבודו. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. איש אמו ואביו תורה ואת יראו ואת מצוותיו ואת שבותיו תשמרו. אני השם. ישווה הכתוב מוראו למוראם. וישבה הכתוב כבודו לכבודם, ואמר הכתוב, אם אתה מכבד את אביך ואימך, אני נמצא שם, ואם לא, אני אומר, טוב, השיטי סיטי שלא דרתי ביניהם. רבותיי שתבינו, כבוד ההורים זה דבר, מצווה קשה ביותר. תראו לעצמכם שתנאים, כמו אביי, רבי יוחנן, שהם היו יתומים, ולא ראו את ההורים שלהם, הם אמרו, אשרי מי שלא חמאן. אתם יודעים מה זה? אשרי מי שלא ראה את ההורים שלו אף פעם. הם נולדו, אבא שלו מת לפני שהוא נולד, ואמא שלו מתה בלידה. לא היה לו אף פעם מצווה של כיבוד הורים. הוא אמר, עדיף לא לראות אותם, אשר להיכשל בכבוד שלהם. עד כדי כך. צערנו, אנשים נכשלים. מדברים להורים ככה. סתמי את הפה. מה את חופרת? מה את אוכלת את הראש? תפסיק לבלבל את הבוח, יוצאים על ההורים. אח שלי, גם אם אמא עשתה, לא יודע מה עשתה לך. אתה לא תשכח שזה זו שילדה אותך, ושמרה עליך מכל רע. ואם מישהו היה בא להרוג אותך, הייתה מתה בשבילך. היא העניקה אותך, והלכה אותך לטיפת חלב, ושמרה אותך שלא יקרה לך כלום. ואם קרה לך משהו, היא בכתה בשבילך, והיא עשתה הכל כדי שתהיה בריא. והם הובילו אותך ההורים האלה עד לחופה. ועד היום כל הזמן דואגים וחושבים עליך. אל תחרוש על רעך רעך רעב, הוא יושב לבטח איתך. מה הולך?
דבר חמור מאוד כיבוד אב ואם. יש מצווה קלה שבקלות. מה כתוב בה? כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך על הארץ או על העץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים, לא תיקח האם על הבנים, שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך, מה ניתב לך וערכת הימים. שימו להם, מצווה קלה שבקלות. למה קלה שבקלות? לא עולה כסף. חבר'ה, אל תדאגו, לא עולה כסף. חינם. אנשים שומעים את רוג, כמה? 200 שקל? בואי נקניתי קילו תפוזים, קילו. 12, 10 שקל. דרוג אחד. לולב. מקל. 70 שקל. אתם השתגעתם לגמרי. ידעתם, מוכרים עציצים. וואלה, בסמים שמוצא שבת, 3 עדסים, 60, 50, 100. וואלה, אתם השתגעתם לגמרי. ערבות? מה אתם השתגעתם? לא, לא, בחינם, בחינם. בחינם. לך. לך. ראית ציפור, ראית זה, יש הלכות של שילוח הקן, זה גמרא שלמה במסכת חולין, פרק שילוח הקן, פרק שלם, מתי יש, מתי אין, דווקא בשטח הפקר. קצת לסדר לאנשים את הראש, הרבה אנשים מתגשרים אליי, יש לי קן במרפסת. קן במרפסת זה בשטח פרטי, שטח פרטי אין שילוח הקן, אם כן הפקרת את השטח לפני כן. אם לא הפקרת, להתראות, אפשר לעשות. יש בזה כללים, וזה רק ציפור טהורה ולא טמאה, אפשר לעשות על העורבים שילוח הקן. זה שילוח לפיד זה, שילוח הקן, אל תשלח, צריך לשלוח את כולם הביתה שם, אין מה לעשות, לא, זה מדובר על עוף טהור דווקא, חן על זה הדרך, יש בזה מלא הלכות, צריך לדעת באמת איך עושים, מתי עושים, מי דוגר ביום, מי דוגר בלילה, זכר, הנקבה, מתי עושים שילוח הקן, מתי האמא נמצאת, אבל על כל פנים רבותיי תדעו לכם, שילוח הקן הוא בלי כסף, בלי יותר מדי מאמץ, שילח את האמא, לא תיקח האמא לבנים, עובר עשור דאורייתא, שלחת שרחתם ואת המילים תיקח לך, אם זה ביצים, אם זה אפרוחים, לא משנה מה תעשה איתם, צידי תעשה מזה חביתה, צידי תעשה מה שאתה רוצה. אבל זו המצווה. נו, מה יש במצווה הזאת? כלום! והתורה השוותה אותה, את הקלה שבקלות לחמורה שבחמורות, למה? להגיד לך, אח שלי, אתה לא מבין, אין מחירים על מצוות. למה אין מחירים על מצוות? למה באמת לא לימדו אותנו, תשמע, המצווה הזאת, מיליון דולר. זאתי, 10 מיליון דולר. זאתי, מיליארד. שמום אומר המדרש, אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? למלך שהיה לו בוסטן, יודעים מה זה בוסטן? שדה, איזה שדה, טרופי, שם הפירות מהגן עדן. מנגו זה מנגו, זה מן, קודם כל זה כמו מן, אחרי זה זה גו, יודע מה זה גו? שאוכל ותעוף, זה גן עדן. שם יש לך, אני יודע, פסיפלורה וכל מיני, אני יודע מה, ליצ'י, פיצ'י, מיצ'י, אל תשאל, מה אתה מדמיין? יש לו פירות אבל ברמת על. והמלך רצה שיעבדו בשדה, אז הביא פועלים. אמר המלך, אם אני אגיד להם מי שיעבוד במנגו 50 שקל שעה, מי שיעבוד בליצ'י 20 שקל שעה, מי שיעבוד אני יודע מה באבוקדו 40 שקל שעה, מי שיעבוד אני יודע באננס 60 שקל שעה, אתה יודע מה יקרה? כולם יעבדו באננס, כל השדה יושחת, אני לא מגלה. מה אמר? לא אומר לכם, תעבדו בלי השם יעזור לכם, אנחנו נראה אחר כך. אומר המדרש, אם היה כשכון נותן שכר על מצוות מסוימות והיה אומר זה שכר גדול, היו עוזבים את שער המצוות. ומה שהיה קורה, היה חורבן. האדם היה מחסיר מצוות. ואנשים לא מבינים רבותיי. אני אשאל אתכם שאלה. בואו נאמר, בוודאי שזה ככה, יש ויטמין שמחיה לנו את העצמות שלנו, שזה הסידן. יש ויטמין שהוא מחיה, למשל, נותן כוח ואיכות למוח יותר. יש ויטמין שמאזן בגוף את הדם ואת הזה, לא משנה, לכל ויטמין יש את הפעולה שלו. האם צריך את כל הוויטמינים? תשובה, ודאי. מישהו זוכר פעם מה היה עם חברת רמדיה? רמדה הזאת? הרמד? אתם זוכרים מה קרה? חורבן. מישהו יודע מה היה שם? האם היה רעל בתוך מאכל התינוקות חלילה? חס ושלום. אתם יודעים מה היה? חסרו בו ויטמינים שחייבים להיות להתפתחות התינוק. והם גרמו לילדים חלק קל מלהיות עיוורים, חרשים, ויש כאלה שנפטרו. מה? מה אתה רציני? אבל הוא אכל. כן.
אבל כל האיברים לא קיבלו את מזונם. חלק כן וחלק לא, וחלק חיוניים ביותר שלפעמים זה המוח, ושם זה כבר גזר דין מוות. רבותיי, ידעו לכם, רמח איברים שעשה גידים, רמח מצוות עשה שעשה מצוות לא תעשה. כל אלה משלימים את הבניין הרוחני והגשמי של האדם. הנשמה היא גם רמח ושסה, שהיא שורה בכל רמח איבריו שעשה גידם של אדם. חיסרת משהו ויטמין רוחני מסוים, חסר לך באותו עבר. בשמיים אתה חסר. תדע לך, אתה נכה בשמיים, ואתה לא יודע את זה. אז אם היית משקיע כל הזמן, תראו לעצמכם שאומרים לאדם, אומרים לבן אדם, מנגו מאוד בריא, מנגו, הוא אוכל רק מנגו. הוא מקבל צבע כתום, נהיה כמו מנגו. הוא היה נהיה חולה. תאכל רק גזר, אתה תקבל הרעלה של ויטמין D, ויטמין E, כמדומני. אתה תקבל הרעלה, זה לא טוב, זה מסוכן. יש אנשים שאוכלים יותר מדי גזר, עצמו שלהם יהיה צבע כתום. אתם יודעים את זה? זה סכנה, זה הרעלה. הלו, יש גבול! צריך לדעת, יש דברים שצריך לקחת מכל הסוגים כדי להחיות את כל הגוף. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, אתה רוצה להיות עשיר? והיה עקב תשמעון. אתם יודעים, היה בית חרושת בארצות הברית כמדומני, באיזה מדינה, לא משנה, ששמה היו, אתם יודעים, מביאים זהב, ואת הזהב היו מנסרים וחותכים ועושים כל מיני תכשיטים וכו'. בקיצור, שאתה מנסר זהב, יש גם נסורת של זהב, כמו שיש נסורת בעץ, ויש נסורת ברזל, יש נסורת זהב. המפעל עשה חשבון, שיש לו שם, לא יודע כמה אלפים של עובדים, מספיק שכל עובד הולך עם הנעליים שלו, ונדבק לו ברגליים. כל יום, תעשו חשבון, נגיד 10,000 עובדים, וכל אחד נדבק לו ברגליים גרם. כל יום, זה 10 קילו. נכון? כמה זה בשנה? וואו, זה עובר לטונות. אתם יודעים מה הם עשו? קודם כל, כל הבגדים חלקים לבנים, אין כיסים, ויש נעליים מיוחדות ששום דבר לא יכול לדבק שם. וכשאתה יוצא, בודקים לך את הנעליים. שמעתם? אי אפשר להעביר לך הביתה לעשות ככה. דש בעקבה. בא הביתה? שאתה בא שמונה. עפרות זהב לו. לא, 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 אח שלי. אתה לא יוצא מפה עם גרגיר. למה? בא לבית ידע, הוא היה חכם. נסורת קטנה ועוד אחת, עוד גרגר ועוד גרגר, רבותיי, הנמלה, לחל נמלה עצל, ראה דרכיה, וחכם, מוזר, נראה לי שלמה המלך קצת התבלבל, אי אפשר להגיד את זה בעולם, שלמה המלך, חכם מכל אדם, וחכם מכל האדם, ויש שם שלמה על כיסא השם, שמלך על העניינים, כשם שמלך על התחתון, הלו, שלמה המלך, לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה, ותהיה חרוץ. לא? את דיברת על הצל? ציים בחרוץ? לא, ראה דרכיו וחכם. מה רוצה להגיד שלמה המלך? מי שלא חרוץ הוא בהכרח טיפש. החכם הוא חרוץ. יד חרוצים תעשיר. מה זה אומר? מי שחכם הוא חייב להיות חרוץ. כי הוא מבין את העניין, הוא מבין שהוא חייב לעשות. עצלן זה טמבל. יש בעל חיים שקוראים לו עצלן, אתם יודעים? הוא יושן 23 שעות ביממה על העץ. הוא שוכב על הענף ככה, שתי ידיים קדימה, שחור. שעה הוא יורד למטה לאכול, ואחרי שהוא הולך 5 דקות, הוא אומר, בואי נע, אני עייף מת. אני לא יודע איך אפשר לשרוד בעולם הזה. הוא עולה לעץ אחרי שעה, הוא אומר, חייב לישון, חייב לישון. עוד 23 שעות. הנה על אבו-אבוק. בשביל מה באתה לעולם הזה, המטומטם? בשביל לישון? אתה תישן בקבר. בת של רבי יוחנן אומרת לו, אבא, למה אתה לא יושן? אמר לה ביתי, איקו יום מאריך וקטינה. אתם יודעים מה זה? יבואו ימים ארוכים ונשן בקבר. נשן פה, מה נעשה בקבר? שעמם לנו. פה נשון, שם יש לי. ושם ינוח ויגיע כוח. הלו, צריכים להיות חכמים. חכם, זריז. זריז, אמרת זריז, אמרת חכם. אמרת טיפש, אמרת עצלן. אמרת זריז, אמרת חכם, אמרת עצלן, אמרת טיפש, אמרת טיפש, אמרת עצלן. אין מה לעשות, זה המציאות של העולם. אומר שלמה המלך, לך אל נמלה עצל, מה הנמלה עושה? אתם יודעים? כמה זמן היא חיה? 6 חודשים. 6 חודשים, זהו. והנמלה הזאת, רבותיי, אוספת אוכל, שמספיק לה לחיות איתו 100 שנה. ראיתם פעם איך נמלים עובדות? סלק, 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 סלק. אשר אין לה קצין ומושל. אין שם מושל, אין כאן קצין, אין שוטר שיגיד לה לכי בואי, היא עושה לבד. הנמלה נושאת משקל, היא פי 10 ממשקל גופה. ראיתם פעם נמלה עולה על הקיר? עולה על הקיר עם
עם קליפה של גרעין, אתה מסתכל, אתה רואה, בנו של עולם, אתה מסתכל, איזה גודל, זה, מה היחס? בואי נה, זה יותר מסמטרלר, כאילו, ביחס זה מטורף. איך היא עושה את זה? היא לא חושבת על כלום. שואלת הגמרא, למה הנמלה אוספת אוכל לכל כך הרבה זמן, בזמן שיודעת שהיא חיה שישה חודשים? אתם יודעים מה הגמרא עונה? שמה ייתן הקדוש ברוך הוא עוד חיים. ואנחנו יודעים שיהיו עוד חיים למעלה, למה אתה לא מזדרז אח שלי? לך אל נמלה הצל, תסתכל אותה, כמה היא עובדת. דרכיה וחכם, אתה תהיה חכם. אתה תבין שאם היא יודעת שהיא תחיה רק שישה חודשים וכל זה יוספת, אולי ייתן השם, צריכה זה לא אולי, צריכה זה בטוח. איך אתה לא אוסף? הרי אתה כן תקנה בחבר שלך. הרי התשובה שלך אומר הרמחה לשטות. מה אכפת לי? אני אשב בכניסה לגן עדן. א', מי אמר שאתה יושב באמצע הגיהנום? ב', איך תספר לי שאתה לא תקנה בחבר שלך, שהוא היה שכן שלך, שהוא היה עובד בזבל, ואתה היית באיזה משרה, אני לא יודע מה, במשרד האוצר, ושם בעולם הבא אח שלי, אתה תהיה למטה, למטה, וחבר שלך הוא שעבד בזבל, הוא למעלה, למעלה. הגר אשר מתחתיך יעלה מעלה, מעלה, ואתה תראה. אוי ואבוי. תשקיע, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם. מה זה ושמרתם? ועשיתם, שמרתם, זה מצוות לא תעשה. ועשיתם, זה מצוות עשה. שמור וזכור, תמיד השמור זה להיזהר ממצוות לא תעשה, לא לחלל שבת. שמור זה במצוות לא תעשה. לשמור את דרך עץ החיים, לשמור זה מצוות לא תעשה. אבל יש גם שמור, איי, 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 איי. והיה כבתי שמורים, אתם יודעים, שמרתם, מה זה ושמרתם? ואביו שמר את הדבר. מה זה ואביו שמר את הדבר? אומר רש"י, המתין, ציפה. כך כתוב אצל יעקב אבינו, שהוא שמע את החלום של יוסף, ואביו שמר את הדבר, המתין ציפה לחלום הזה. הוא ראה שזה לא סתם. חלום נשנה פעמיים, פעם אחת הוא חולם שמש וירח וכוכבים, פעם אחת מעלמים אלומים, ואביו שמר את הדבר, וקנאו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. מה זה שמר? אומר רש"י, תמתין וציפה. הוא שמרתם, אתה יודע מה זה שמרתם? אתה תשב ותצפה מתי יבוא מצווה לידי. מתי אני אוכל לקיים מצווה? מספרים על הרב רבי לוי, מי ביצחק מברדיץ' שובה עליו השלום. רבותיי, תקשיבו טוב, תשמעו מה זה צדיקים. הוא היה קודש קודשים. אתם יודעים, בתשעה באב, הוא היה יושב על הרצפה בליל תשעה באב, ובוכה עד מוצאי תשעה באב. הוא לא היה קם מהרצפה, הוא לא הולך לישון. בוכה עד מוצאי תשעה באב, מספרים בדרך, אני לא יודע אם זה לא בדרך, היו מספרים שבמוצאי תשעה באב, המים של הדמעות שלו כבר יוצאים מדרך הדלת של בית הכנסת. הוא לא היה מפסיק לבכות. כל רגע מסתכל לדלת לראות, הוא הגיע? הוא הגיע? שואלים, ממשיך בה. לוי יצחק היה מפחיד. מסופר עליו שפעם חג סוכות הגיע. כולנו מכינים סוכה, ברוך אתה בבואך, ברוך השם בצאתך, אה? מכינים את השטח. איי, רבותיי, רבי לוי יצחק הגיע כבר סוכות, הכינו את הסוכה מחר בלילה, זהו, יושבים בסוכה. יושבים בסוכה. ישבו בסוכה, רב היה בעננים, כל הלילה הוא לא ישן. והיה הולך, בא, הולך ובא ולומד והולך ובא. אמר לו, שמע שהרב, מה קורה? למה הרב לא יושן? אמר לו, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? אני מחכה כבר לבוקר, אני אברך על האתרוג שהיינו וקיימנו. אתה יודע מה זה מצוות ארבע המינים? שם הוויה, יוד, כה, וו, כה, שלמות, אני רוצה. לא נרגע עד הבוקר. טוב, נגמר סוכות. עוד פעם הוא לא נרדם כל הלילה. אמר לו, שמע שהשם מהרב. אמר לו, אני מתגעגע לתפילין. מחר בבוקר. אני ראיתי אחרת. אנשים צלצלים אליי תמיד אחרי שיש חג סוכות או פסח, שיש חול המועד, יש תמיד אחרי זה ישרו חג, נכון? ודרב, מניחים תפילין בישרו חג? פתע, לא, איזה בשה, חשבתי עוד יום חופש. אנחנו מפחדים מהמצוות, אנחנו צריכים אשרי שירא את אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד. מצוותיו חפץ מאוד, לא סתם חפץ, חפץ מאוד. ברגע שאנחנו רבותיי באמת נתמיד ונדע, אתה רוצה להיות עשיר? בין בעולם הזה ובין בעולם הבא. אל תזלזל בשום מצווה, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. אתה לא יודע אח שלי, מה זה המצווה הזאת, אולי בדיוק היא התיקון שלך אח שלי. אולי בדיוק זה הדבר שאתה צריך עכשיו בדיוק בשביל להכריע את הכף לטובתך בן אדם. אתם יודעים, לפעמים בן אדם עושה חשבון. אני אומר לכם, אני כל כך מעריך את זה. אני רואה לפעמים אנשים מגיעים בשיעור,
ממש 5 דקות של הסוף. השרב של האיש הזה. הגמרא אומרת, לעולם אל ימנע אדם עצמו מבית המדרש אפילו שעה אחת. למה? פעמים אומרים איזה דבר הלכה, יא, איזה מזל שבאתי בדיוק. ברגע הזה היית צריך לשמוע משהו מיוחד. חוץ מזה, אתה יודע מה זה מילה של תורה? הפסדת את השיעור. למה להפסיד עד הסוף? בוא תשמע 5 דקות אחרונות. 2 דקות אחרונות. תקשיב, שימו תחי נפשכם. אלו, זה עולם הבא. זה נצח. אתה תדע לך, בשמיים נחשב אצל השם יתברך. אתה לא ויתרת. אני באתי אפילו שהייתי עייף. לפום צער האגרה. טוב, פעם אחת בצער, ממאה פעמים שלא בצער, אני באתי גם שהיה לי קשה. אני באתי אפילו שהיה 5 דקות אחרונות, ולכאורה הסתכלו, להגיד, ראית את הבטלן הזה, לא עושה חשבון לאף אחד. יש אחד בעל השיעור? איך שהגיע? בישן והיה חלום שנית. שואל אותו איך היה השיעור? חלומי, כבוד הרב. שיעור חלומי היה. הוא ראה חלומות באספמיה. לא שמע כלום. האיש הזה נחשב אצל הקדוש ברוך הוא. כתוב בחזן, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא זורק טל של תחייה על המתים. מאיפה נעשה טל של תחייה? חזל אומרים, מזה שאדם יושן, נרדם על הגמרא, יוצא לו ריר מהפה, הגמרא מתרטבת, מזה עושים טל של תחייה. אז מי שיש לו תורה, טל תחייה מחייהו, טל של תורה מחייהו. מי שאין לו תורה, מדר מה מחייה אותו. זה הטל המחיה. אני מבקש באמת להגיע לשיעורים ולא לייצר טל. כן, אל תנסו לייצר טל. תבואו לשיעור בלי לייצר טל. אבל אם קרה וייצר את הטל, אז ייצר את הטל. אבל מנתי עכשיו אנחנו ברושים ורוח, מוריד הגשם, אם עוד לא הגענו. עכשיו זה מוריד הטל. תורידו את הטל הצידה. ובואו מנסה ללמוד את השיעור. אבל גם מי שנרדם לא יזלזל בעצמו. בזה אני מסיים. סטייפלר, רבנו יעקב ישראל קניאבסקי עליו שלום, אבא של רב חיים עליו שלום, צדיקים זיכרונם לברכה. יום אחד הזמינו לו מונית, הרב נסע עם בעל המונית. מי שהכיר את הסטייפלר עליו שלום, אני הייתי בזמנו, סטייפלר עליו שלום לא היה שומע טוב באוזניים, כי הוא היה בצבא הרוסי, לקחו אותו והעמידו אותו בשלג, בקור, אז הוא ניזוק באוזניים שלו. הוא היה מדבר עם אנשים, הוא היה נותן צעקות. אנשים היו, היה לו פנים כמו של אריון, נותן לך צעקה, אתה מת. מסכן, אנשים היו לפעלים. הוא היה צועק. טוב. בקיצר, סטייפלר עליו השלום. יום אחד הוא מזמין, מזמינים לו מונית, הוא עולה למונית. הנהג מונית לא יודע את מי הוא לוקח. פתאום הוא מסתכל, מסכן, טיפול עליו, אם אתה מפחד. מסכן, התכווץ ליד ההגה, נושא ככה. סטייפלר באמצע הנסיעה פתאום מסתובב עיניו, רואה אותו כל רגע מעביר הילוך, אומר לו, תעזוב את זה, אתה תיסע, אני ארבב את הדלק. אמרו לו הרב, לא, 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 לא מערבבים דלק, זה משהו אחר. אמר לו, טוב, אני לא נוגע. פתאום סטייפלר פונה אליו, אומר לו, תגיד לי, אתה שומר שבת? אוקיי. תפילין? כן. אתה מתפלל 3 תפילות ביום? כן? אתה הולך ללמוד תורה? מה יש לך? אני הולך, אבל אני הולך כל יום, שעתיים בערב. שמה אתה בוכה? אני כל השיעור נרדם. אני כל יום במונית, מגיע לשם. שנים אני שם לא זוכר מילה. רק יושן. אני עושה להם ליווי. אני מלווה, אני סטל הטרומבון, נותן להם מדי פעם כאלה והם מעלה להם אותם לעצילות. סטייפלר אומר לו, תקשיב לי טוב, אני מקנה בך. רבותיי, סטייפלר לא ידע לחלק קומפלימנטים באוויר. סטייפלר היה מאוד תקיף. אני מקנה בך. הרב צוחק עליי. סטייפלר עושה, אני צוחק! לא, הרב, אני ברצינות! אתה תברך אותי עכשיו! אוי, מלא, מה אני אברך אותך? שתישן כמוני, מה אני... מה אני אגיד לו, השם? אומר לו, אתה יודע כמה ערך יש ללימוד תורה שלך? אומר לו, אבל אין לימוד תורה, יש לך! מה? אומר לו, אתה מגיע? אחרי יום עבודה, אתה עייף? אתה אנוס, אתה נרדם? אנוס רחמנא פטריא, אבל באת! אתה יש לך שכר גדול מאוד, ותדע לך שהתורה שלך יותר גדולה משלי, כלומר, זה כמעט מת.
סטייפלר אומר לו, עכשיו אתה תברך אותי. מסכן, הוא נבוך, הוא היה חייב לברך אותו. איך אתה לא תברך את הסטייפלר? אני אתן לך שאגה, תעמוד, ברך בתוך האוטו. וזהו, ככה היה. הוא אומר, אני קיבלתי כזה חיזוק, בחיים שלא קיבלתי חיזוק כזה. מה אתה מזלזל בעצמך? רבותיי, כל פסיעה, כל ויה עקב תשמעו, נדעו לכם, כל עקב זה שמיעה בכל השם. כל צעד, יש דבר שנקרא שכר פסיעות. כל צעד שכל אחד עושה פה ביום חמישי לקראת השיעור, כל צפצוף, כל צלצול לחבר, כל שליחת הודעה, אח שלי אתה מגיע, אל תהיה נוחי אגואיסט, אח שלי, שלח הודעה לחבר שלך, תגיע! תהנו אותי כל השבוע, מיום ראשון עד יום חמישי, לקראת השיעור נחשפה נפשי. הלו! תגיע לשיעור! אתה לא מבין. אתה לא מבין מה אתה עושה. רבותיי, אתה לא מבין מה אתה עושה. מסופר על הבעל שם טוב הקדוש, בזה אני מסיים. מסופר על הבעל שם טוב הקדוש, שפעם הוא התפלל עם התלמידים שלו. הוא היה מתפלל תמיד התפילה ארוכה מאוד מאוד. התפלל, התפלל. יום אחד, תלמידים ראו שהוא מעריך. כל הזמן הוא מעריך, אבל כבר לא היה להם סבלנות. יצאו החוצה, חכו שהוא יגמור. ישר הוא סיים. כשנכנסו ראו שהוא מחכה להם. איזה בושה היה להם. אחרי התפילה אמרו לו, כבוד הרב, מה קרה הרב סיים היום מהר? אמר להם, הם שואל לכם משל למה הדבר דומה. היה עץ אחד, בראשו היה איזה עוף יפה יפה, שם למעלה, והעוף הזה היה הרים בתוך הפה שלו מרגלית. עכשיו צריך לעלות למעלה, להגיע לאילן למעלה, לקחת את העוף הזה, העוף היפה הזה עם המרגלית בפים. אז מה עשו? אחד אמר לחברות, שמע, אתה תעלה על הגב של זה, אני על הגב של זה, עד שאני האחרון יעלה למעלה, יושב על הגב של האחרון, ואני יוציא את את העוף הזה עם המרגלית הזו. הוא למעלה, למטה התעייף, הלך, זה מתחתיו הלך, זה מתחתיו הלך. תגיד לי, אפשר להביא את המרגלית או לא? הוא לא, לא. אמר להם, דעו לכם, כל מה שאני מתפלל בכוונה, זה בזכותכם, אתם הציבור. כשאתם פה, אני עליכם. כשאתם הלכתם, אני נפלתי. רבותיי, תדעו לכם, אני לא שווה כלום. רב, בלי תלמידים, זה לא רב. אם אני רוצה לתת שיעור עד מחר ואין לי למי לתת, אם הפרה יהיה לחלב עד מחר ואין למי להעניק, שכל דיווטיך ושד יחיזרה. קח את הדבר שלך, זרוק אותה על הקוצים. יש לעשות איתה. הכוח הוא זה אתם. שאתם באים ואתם שומעים ואתם מתחזקים ואחרים שומעים ואחרים מתחזקים, רבותיי, זה השכר שלנו. אני, השכר הכי גדול שלי בעולם הזה ובעולם הבא זה לראות ונשמע כל פעם, הרב לא נתחזק, זה התחיל לשמור שבת, זה הכוח שלנו, זה העוצמה שלנו, של האחדות שלנו, עוצמתנו באחדותנו, שכל אחד יהיה אכפת לו מהאחר, שכל אחת בעזרת נשים יהיה אכפת לו מהאחרת. אני רוצה לגרום לעוד אחת להגיע לשמוע שיעור תורה. כבוד הרב, כמה טלפונים אני מקבל? שבוע שעבר באתי לפה, אישה מתקשרת אליי מהולנד. כבוד הרב, אני והבנות שלי כל שבוע מחכות לשיעור, יום חמישי יושבות, מרותקות, מקשיבות. אומר לי, אפילו הבנות שלי לא כל כך מבינות עברית. עם כל זה מבסוטיות, לא יודעת מה יש להם. איך הם נהנות, אתה לא מבין, מבינות, צוחקות וזה. אמרתי, לא יודע איך הם מתחזקות. שתבח שם עולה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. מי שרוצה להיות עשיר, אח שלי, זיכוי רבים זה אחד הסוגים של העושר הכי גדולים בעולם. אתה יודע למה? את זה שהבאת זה לא רק הוא. הוא יחזור בתשובה, אשתו, בניו, דורות על גבי דורות, זה הכל שלך. וזה עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. וזה מה שכותב הרב רבנו בחיה בספרו חובות הלבבות, שאפילו יהיה אדם צדיק כמו הנביאים, יהיה קדוש העליון, עוסק בתורה יומם ולילה, לא תגיע מעלתו למזכי הרבים. אין דבר כזה בעולם. למה? בזכותך זה, כמה אתה יכול ללמוד לבד ולעשות לבד, אבל אתה כל אלה זה כמו פירמידה, כל מי שעושה זה הכל שלך, שלך, זה אין סוף, זה אין סוף, זה מניות אין סופיות. מי שרוצה להיות עשיר, רבותיי, שישקיע במניות הללו. יהי רצון, אני רוצה להגיד אשריהם לכל היושבים כאן, אשרי יושבי ביתך עוד יעלוך הסלע, אשרי יושבי ביתך בעולם הזה עוד יעלוך הסלע בעולם הבא. כל אחד שבא לפה, בפרט בתקופה כזאת של בין הזמנים, כולם פה, זה בטבריה, זה שם בחמם הטורקי, זה נפל עליו טורקי, אל תשאל, כל אחד נמצא בחור אחר. אנחנו ברוך השם
מגיעים, שומעים, מתחזקים, מגיעים לשבת אחרת, יותר חזקים, ככה מקבלים כוח לשבוע, ועוד כל שבוע מקבלים עוד טעינה, בעולם יהיה איתנו, זכה אותנו להתחזק בתורה ביראת שמיים, וברך אתכם בכל אשר תעשו, תשכילו ותצליחו, בזכות זה שאתם מתחזקים בלימוד התורה, יש לכם זכות גדולה, גם עזרת נשים, השם ייתן להם משאלות ליבן, לטובה ולברכה, כל הזוכים והמזכים, הזוכות והמזכות, ייתן להם משאלות ליבם, אורך ימים, שנות חיים, בריאות, נחת, אמן, כן יהי רצון.